שלום, שמי משה פרין, בעלים של FM נדל"ן. בדקות הקרובות אציג לכם דירת 5 חדרים בקומה ה-12 בשכונת שער הים שבראשון לציון. כבר בכניסה, לובי מפואר ויוקרתי, בו 3 מעליות ויציאה לחניה. הדירה דלת פלדלת, החדרים מרווחים ומוארים, ומכל חלון ניבט נוף לים. בדירה שירותי אורחים, מקלחת ושירותי ילדים, עם מרפסת שירות, מקלחת ושירותים גם ביחידת ההורים. נמשיך להתרשם משני חדרי הילדים הנוספים שחלונותיהם מסורגים לבטיחות הילדים. יחידת ההורים כוללת מקלחת ושירותים מאובזרים, ארון קיר גדול, ונוף לים, כבר אמרנו? מכאן למטבח, גדול, מאוברר ומרווח. והסלון מדבר בעד עצמו, לא צריך להרחיב. ביציאה מהסלון מרפסת שמש. צופה בדיוק לכיוון הנכון. ומעליה אם נרצה נפתח חשמלית, שוחח או צילון. לדירה צמודים מחסן ושתי חניות. לפרטים נוספים אתם מוזמנים לפנות אליי, משה מ-FM נדל"ן. תתחדשו.